אני הייתי רוצה להכין קטלוג של מוצרים. בטובת העניין אני רוצה לבנות קטלוג מדף A4, אז בואו נפתח לנו כאן דף חדש. את הגודל כאן נגדיר A4, אני יכול להגדיר אותו עומד או שוכב. אז זה ההגדרה הזאת. מספר הדפים בתוכו אפשר להגדיר אותו 3, שיהיו לי כאן למטה. ואנחנו כאן פותחים אוקיי, והנה הנייר נפתח לפנינו. בשלב הראשון אני הייתי רוצה להביא כמה תמונות כדי להכניס בתוך הקטלוג. נלך לכפתור היבוא, כפתור האימפורט. נגדיל את החלון לגודל יותר גדול, שנוכל לראות אותו. נעבור אל ספריית הפיקצ'רס, התמונות. אוקיי? אז בואו כאן ניקח מעונות השנה. יש לי כאן מספר תמונות ככה יפהפיות שבהם אני רוצה להראות. למשל אני רוצה להציע מספר מקומות שבהם אני מציע לבקר בקטלוג. אני מסמן בעזרת קונטרול את אותם המקומות. הנה כאן עשיתי 6 במספר, ואני אומר לו כאן אימפורט. בשלב הזה, תמונה תמונה, הוא מראה לי איפה אתה רוצה לשים אותה. אני יכול גם לעמוד ולגרור אותה למקום הרצוי. וכך אני יכול להראות לכל אחד מה המקום שהייתי רוצה לשים את התמונה. או לעמוד סתם ולצאת נחיצה ונכנסת בגודל המקורי שלה, האמיתי שלה. כמובן בדרך כלל עדיף לסמן במידה ואתם רוצים גודל ספציפי. אז הנה מיקמתי את כל התמונות, כרגע זה עדיין לא נראה יפה כי זה בגדלים שלו. אז אנחנו נרצה כאן סרגלי אישור שנוכל ליישר אותם אותו בצורה טובה. הדבר ראשון, בואו נציג את הסרגל עצמו. כדי להציג את הסרגל ניגש כמובן לתפריט התצוגה, תפריט הוויו, ונגיד לו כאן הסרגל, הרולר. להזכיר לכם את קווי האישור אנחנו מוצאים מתוך הסרגל עצמו, ובואו נקבע שני סרגלים, כאן שני קווי אישור, שהם יקבעו את הרוחב של אותם תמונות. נניח שזה הרוחב של התמונות שאני הייתי רוצה, אני יכול לעמוד ככה, לכוון אותם, נניח שזה המצב. אני עומד על אותו סרגל עצמו, כרגע רוצה את התמונות לשנות על פי הסרגלים האלה. מזיז את התמונה הראשונה, באמת אני רואה אותה במקרה הזה היא ענקית. אני יכול לעמוד על פינתה. אם אני במצב כזה, אני יכול עם הקונטרול קצת ככה להגדיל, לגלגל את הגלגלת ולהקטין אותה, לתפוס בפינה. אם אני בפינה, אני לא צריך לדאוג לבעיות של שמאל, של גובה רוחב, זה מתיישר בצורה נכונה, נקייה. באופן דומה, אנחנו ניקח תמונה תמונה ואנחנו נקטין אותה. על פי הקווי אישור שקבענו. אני מזכיר לכם שגם אם אנחנו יכולים, אם אנחנו רוצים לגעת בתמונה מסוימת, אנחנו רואים כאן את ה-64 למשל. אני אתן כאן, רק לפני זה אנחנו צריכים לאשר את השינוי, עמדנו ואנטר וקיבלנו. אני עובר לתמונה אחרת, אני יכול לבוא לכאן, לכתוב 64, אנטר והוא משתנה. הבעיה היא שהוא לא שומר על הפרופורציות. כדי לשמור על הפרופורציות בין שניהם, אנחנו צריכים כאן לנעול את ה... אפשרות הזאת, ואז הקשר בין הגובה לרוחב יהיה קבוע. אז אני נוגע בזה, לוחץ עכשיו 64, ואכן כרגע באנטר התמונה משתנה בהתאם לגדלים החדשים. ואחרון חביב, רגע, עוד פעם, אמרנו 64, משום לא השארתי. עובר לתמונה אחרת, דאבל קליק על זאת, ופעם אחרונה, גם כאן 64. אנטר. מקבל, מזיז למקום. אז זהו, קיבלנו כאן את כל התמונות, באמת אחת מתחת לראותה. בוא נראה כרגע איך אני מטפל ואני עושה פעולות בין כולם. בוא ניגש ונציג את ה-Windows Dockers ואת ה-Object Manager. הנה כל התמונות לפניי. אני אסמן את כולם, ניגע בראשונה וניגע באחרונה עם Shift לחוץ כמובן, וכולם יהיו שכאן מסומנות. לאישור כל האובייקטים, ניגש לתפריט של האובייקטים, Object. ויש לי כאן בתפריט הזה את ה-Arrange, ובתוכו את ה-Alignment, את האישור. והנה כאן קיבלנו את כל, יש לנו את האישור ואת הפיזור. אז קודם כל ניישר את כולם לצד שמאל, ואז נפזר אותם. הפיזור יכול להיות, תראו, הפיזור יכול להיות לאובייקטים עצמם, יכול להיות לדוקיומנט, ויכול להיות כאן by object spacing. אני רוצה לדוקיומנט. כרגע בין כל במסמך עצמו, אני רוצה שהפיזור יהיה Distribute Top לא. Distribute Top זה על פי החלק העליון של כל אחד. השני, ואז המרווחים לא בהכרח שישבים ביניהם. יש לנו כאן Distribute Center
ויש לנו את האפשרות הזאת, space ורטיקלי, שזה האפשרות המועדפת. המרווחים ביניהם בצורה ורטיקלי, כי לא בהכרח הגובה זה בין כל התמונות. אם אני בכל זאת מחליט שאני יותר מדי הגעתי לקצה, אוקיי, הגעתי לקצה, האמת היא שאני, בוא ניקח את כל התמונות גם יחד, וקצת נקטין אותם, במכה אחת את כולם. אוקיי, אני מקטין אותם קצת, שיהיה לי פחות, שיהיו פחות גדולות. אוקיי. עכשיו תסתכלו. אני נוגע מבטל. אני צריך לאשר את הפעולה, וכל פעם זה בורח לי. לא קרה כלום. הנה Enter, והפעם זה בסדר. אז אנחנו קוראים את התמונה התחתונה בלבד. אני קובע אותה כאן, ואת התמונה העליונה קובע אותם כאן. נניח, אלה שתי הקיצוניות שעל פיהם אני הייתי רוצה לסדר את כל האובייקטים. אני מסמן את כולם, ועכשיו תראו, אני לא הולך ל-Distribute by Page, by Document, אלא by Object. באותו אייקון שראינו מקודם, Spacing. ושני הקיצוניים נשארים במקומם בצורה שכזאת. אז הנה כאן קווי אישור, אני יכול להזיז למקום החדש, לראות במידה ולא זוכרים מקודם היו לי כמה שינויים, אני יכול לכמה תיקונים קטנים כדי שזה יהיה באמת פרפקט. אני ארד על כל האלה. אז בשלב הזה הצלחנו לארגן לנו את האובייקטים, ובואו נמשיך בהמשך בסרטון הבא לגבי המשך הפרויקט.